איזה כיף בפאנל האחרון, כבר כולם אמרו את הדברים שרציתי לומר, אז אני אוכל להתרכז ב... ולשמר את המסורת ולהתחיל בשני סיפורים שאני חושבת שהם משקפים דברים מאוד משמעותיים ממה שדיברנו עליהם היום. יש לי חוויה אחת שבטוח אין לאף אחד בחדר הזה. אני הייתי יום שלם ארוסתו של נסיך ירדני. והמעשה שהיה כך היה. בשנתו האחרונה, בשנה האחרונה לחייו של חוסיין, המלך חוסיין, הוזמנתי על ידי המלך חוסיין ואשתו נור, להנחות סדנאות בארמון המלך שעסקו, אז עוד היו פעמי תקווה חזקים מאוד בתקופה שלו ושל רבין, זיכרונו לברכה, וכשהגעתי לארמון, הנחיתי את הסדנאות של הילדים, הנערים, מירדן, מהרשות הפלסטינאית ומישראל, והיה לי זמן חופשי, ובזמן החופשי בין הסדנאות, אמרתי, אני מאוד מאוד רוצה לראות את העתיקות שנמצאות כאן בקרבת מקון, את העיר, לחוות לא רק את הארמון. אמרו לי, לצאת לבד, זה לא כל כך, יצטרכו ללוות אותך. מי ילווה אותך? חוסיין לצערי חלה מאוד בתקופה הזאת והיה מאושפז בארצות הברית, מי שירח אותנו זה היה אחיו, המלך חסן. המלך חסן קרא לבן שלו, הוא אמר, אתה תלווה אותה במשך כל היום. ואז הוא עושה לי את ההקדמה הבאה, שלא אשכח אותה כל חיה, והוא אומר לי, תקשיבי דלית, את, כמה שהייתי לבושה צנוע ולפי כל הכללים, הוא אמר, את נראית מאוד שונה פה, אין ספק שבכל מקום שנהיה ישאלו מי את. אבל אנחנו משפחת המלוכה, אנחנו מתחתנים עם בלונדיניות מאנגליה, מכל מקום, אני אגיד שאת ארוסתי, אל תסתרי אותי, בשום מקום. אבל לא זאת הייתה החוויה העיקרית, כי ביותי ארוסתו של הנסיך, והסתובבנו בשווקים וברחובות, פעם ראשונה בחיים שלי חוויתי חוויה שאני לא אשכח. מה המשמעות להסתכל על אותיות בשפה ולא להבין אף מילה? כל השלטים באמן היו כתובים בערבית, אני לא יודעת לקרוא ערבית, ובתור בן אדם של לימוד ולמידה והשכלה, זה ערך בסיסי בחינוך שלי ובחיים שלי. המצוקה והחרדה שאני הייתי בה כל היום והתלות שהרגשתי במלווה שלי, אני לא אשכח אותה כל חיי, ואני חושבת שעם חזרתי לארץ, אני הפכתי להיות מורה טובה יותר, וגם אדם טוב יותר, שגם מבין קשיים של ילדים עם קשיי קריאה ולמידה, וגם את הבעיה של מה זה לא להבין שפה. ואני שואלת את עצמי, במדינה שסטודנטים, ערבים ויהודים, לומדים יחד באותו קמפוס, ואנחנו לא יודעים לקרוא אות אחת בערבית, ואנחנו מדברים על חסם השפה של אנשים שצריכים ללמוד טקסטים בעברית, יש הרבה מאוד מה לעשות בנידון הזה, בהרבה מאוד היבטים. סיפור נוסף שאני רוצה לספר לכם, שהוא קשור אלינו, כאן באונו, שאנחנו באמת עושים כל מאמץ, כל מאמץ להיות כל כך קשובים ולתת מענה, והנה בשבוע שעבר היה חג, והיה גם ערב חג, ובחג ביטלו את הלימודים, משום שזה ברור שבחג הסטודנטים המוסלמים לא יבואו ללמוד, אבל בערב החג לא ביטלו את הלימודים, והודיעו לכולנו שהלימודים מתקיימים כרגיל. וכמה מהסטודנטיות שלי כתבו לי שהם לא יגיעו, מאוד בודדות, ואני באתי באותו יום לשיעור, והיה תלמיד אחד בכיתה, מכיתה של למעלה מ-100 אנשים. זו הייתה החוויה גם של המרצה לפניי, גם של המרצה מחריי. ניגשתי למנהל הסטודנטים, ובהתחלה היה שם כעס מאוד גדול. מה זה? אנחנו הודענו לכולם שיש כאן היום לימודים כרגיל? ואז אמרתי, רגע, בואו נחשוב על זה. אמיר היה, אני חושב איתנו בחדר, אמרתי, אם זה ראש השנה זה חג, האם בערב ראש השנה אנחנו נעבוד? הרי בערב ראש השנה זה הזמן שבו אנחנו מכינים את החג. רגע, מי שטעה פה זה אנחנו. אנחנו צריכים לתקן את זה. אפרופו רגישות תרבותית, זה לא, שאנשים הרי לא נוחתים לחג,
כשהשולחן ארוך, יש מישהו שקונה ומכין ומכשיר את החג למשפחה. אז כן, עד שלא מתנסים, גם עם הכוונות הכי טובות, לומדים וכל הזמן צריך לשפר. ואני שואלת את עצמי, ועבדאללה התייחס לנתונים האלה, ואני רוצה בכל אופן להגיד עליהם מילה, שבשנת 2008, כשוועדת המעקב, המרכז לענייני החינוך הערבי, מרכז הערבי למשפט ומדיניות, עשו סקר, הם דיברו אז על 5,400 סטודנטים ערבים, לעומת 100 ב-1998 שלמדו בירדן, היום אנחנו יודעים שהמספר הוא 8,000 לכל הפחות. 1,500 סטודנטים לומדים במגמות חינוך או במקצועות בעלות זיקה לחינוך באוניברסיטת חברון. באוניברסיטה האמריקאית הערבית בג'נין לומדים 3,000 סטודנטים במקצועות פארה-רפואיים. מספרים דומים לומדים באל-נג'אח בשכם. ואין ספק כי רבים מהסטודנטים האלה, אם הם היו יכולים ללמוד באוניברסיטה או במכללה איכותית בישראל, הם היו עושים את זה. והסקר בחן, למה הם הולכים ללמוד במקומות אחרים? והסיבות, רבותיי, הם העניין של הנגישות. החסמים של הקבלה והקושי בלימודים. עכשיו תראו איזה שטות זו, משום שאם מדינת ישראל הייתה משכילה לייצר את ההנגשה שנדרשת, מה המשמעות של זה קודם כל מבחינת הכלכלה לחברה בישראל? מדובר על סכום של יותר מ-100 מיליון שח רק שכר לימוד, שלא לדבר על כמה אנשים מוציאים כדי לחיות שם, שלא לדבר אחר כך על הבעיה של הכשרת התעודות האלה ולראות את האקוויוולנטיות שלהם, שלא לדבר על עודף שנוצר במקצועות שאין בהם צורך כאן. אז כשאנחנו מדברים על הנגשה במוסדות שלנו, עוד יש לנו לפני זה לחשוב למה כל כך הרבה אלפים נמצאים במקומות רחוקים. ושתי שאלות אני שואלת את עצמי ואני רוצה שהם ידהדהדו גם בפאנל הזה באוויר. קודם כל, איך מייצרים שוויון הזדמנויות אמיתי לסטודנטים ערבים שלומדים בשפה העברית? מה זה מחייב? כי האם זה שאני מקבלת אותם לאוניברסיטה ונותנת להם קבוצה נפרדת ועכשיו הם לומדים, זה אומר שכבר יש להם שוויון זכויות, שוויון הזדמנויות, סליחה, אמיתי? והדבר השני, איך, כאשר כבר יצרתי שוויון הזדמנויות כאלה, כזה, והם התקבלו, איך באמת המוסדות מתמודדים עם כל האתגרים או החסמים, איך שאתם קוראים לזה, שאנחנו יודעים שמאפיינים את החברה הזאת, שהם הוזכרו כבר כאן, חסמי שפה וחסמי תרבות וחסמי מיומנויות למידה ובחינה פסיכומטרית שהיא מוטה תרבותית, וגם בסופו של דבר שאתה כבר יודע עברית, אתה לומד, זו שפה שנייה או שלישית שלך, ואתה יושב ליד אנשים שזו שפה ראשונה שלהם. יש לנו הרבה מאוד מה לעשות בעניין הזה, כדי לדאוג לנו ולהם ולנו יחד. כי הדאגה הזו צריכה לבוא לא ממקום של הורדת הסטנדרטים, אלא מהמקום שהרף של המצוינות הוא נשאר גבוה, ושהבוגר הזה שמסיים את הטכניון, או שהוא מסיים בית ספר איכותי שהוא מגיע, והוא מצטיין, שההצטיינות שלו היא תהיה שווה הצטיינות אובייקטיבית. ואת הדרך הזאת צריכים לחשוב איך אנחנו יכולים לעבור ביחד, כדי לתת את המענים המדויקים והנכונים. ואני שואלת את עצמי רק עוד שאלה אחת, כדי לעצבן את עצמי עוד פעם, אחרי שקראתי את זה בעיתון, שהסטודנטים הערבים לחינוך במכללות הערביות, הולכים להיות מתוקצבים ב-50% בגלל העודף שיש במורים. ואוקיי, זו זכותה של מדינה לנתב את המשאבים שלה למקצועות נדרשים, אבל אני שואלת, למה סטודנט ערבי במכללה יהודית לחינוך הוא שווה X, וסטודנט ערבי במכללה ערבית לחינוך שווה Y? את זה לא הצלחתי למצוא תשובה בהחלטה החכמה של לנתב למקצועות נדרשים. אז אני רוצה בבקשה
להזמין לסשן התד האחרון שלנו את שלושת המרצים המרתקים והצבעוניים, את חבר כנסת אלי כהן, לשעבר חבר הכנסת אלי כהן, זה פאנל של לשעברים, וזה מה זה כיף, כי זה תואר קבוע, אף אחד לא יכול לקחת אותו ממך. שילוב ערבים ויהודים בסיוע אומנויות לחימה, בודו ככלי לשלום. תודה רבה, שלום לכולם, תודה לחברי יהודה בר שלום, פרופסור יהודה בר שלום, אנחנו מכירים הרבה שנים. רציתי פרופסור רייט שאולי תשמע קצת זה, אבל הוא הולך, אבל. אני לא ידעתי בדיוק איך להתחיל, אבל מאחר ואנשים פה סיפרו סיפורים, אני גם כן אספר כמה סיפורים. ובסוף אני אגיע, כמו שהבנות שלי תמיד אומרות, אבא, שואלים אותך שאלה פשוטה, ואתה מתחיל סיפור מאיזשהו מקום רחוק, אבל בסוף אני מגיע לעיקר. כשהייתי חבר כנסת, וזה היה זמן קצר מאוד, בשנת 2002-2003, הייתי חבר כנסת מאוד נמרץ. דרך אגב, הייתי חבר כנסת מטעם הליכוד, נציג ישע בכנסת, אני תושב מעלה אדומים. וכשהייתי בכנסת הייתי נשאר אחרון, וראיתי שמי שנשאר בכנסת זה היו חברי כנסת ערבים וחבר כנסת אחד משס, ואני. ולא הבנתי, אבל לא חשוב, מי שיהיה בזמן יחזה לשאול אותי, אני ביררתי והבנתי גם למה, אבל זה פחות חשוב. וכל פעם שעלה חבר כנסת ערבי אני עניתי להשיב לו. ואני אגיד בקצרה, כל מה שקרה זה שנוצרה בינינו חברות מאוד גדולה, בגלל שמערכת ההתקשרות בינינו הייתה תרבותית, אנושית, עם כבוד הדדי. משם אני אלך לעוד סיפור מהכנסת. בישיבה של ועדת הפנים של הכנסת היה דיון בנושא של דוקטור אחמד טיבי, שעשה איזשהו מעשה שרצו להגיש אותו למשפט, והיה שם כמובן להט יצרים בתוך הישיבה, ואני לא נדחף בדרך כלל, חיכיתי לזמני, ואז על פי הכללים והתקנונים של הכנסת והכל, אמרתי שזכותו של אחמד טיבי לקבל חיסיון מטעם הכנסת, אלא אם כן שיוכח אחרת. כשהוא פגש אותי אחרי זה ביפן, הוא אמר לי, אני הייתי בשוק. איך זה יכול להיות שדווקא אתה תשמור על ה... אמרתי לו, זה לא קשור לעניין. אתה חבר כנסת כמו שאני חבר כנסת, ואין פה עניין של ערבי, יהודי, דעות פוליטיות אחרות. יש פה זכויות של אזרחים, זכויות של חברי כנסת. אני אלך לסיפור אחר לגמרי, ביפן, שני סיפורים ביפן. אני חושב שאני אסיים בעשר דקות, אבל אם יהיה לי אז אני עוד חמש דקות. הסטודנטים ידעו לך. כשנפגשתי עם ראש ממשלת יפן וישב לידי, ישבנו יחד עם ווליד זיאם, שהוא היה הנציג הפלסטיני, והיו שם עוד אנשים. ואז ראש ממשלת יפן, אז קויזומי, מי שמכיר אותו עם השיער הלבן הזה, שאוהב את אלוויס, אוהב עדיין את אלוויס פריסלי, הוא אמר, אני רוצה להשפיע על היחסים, על יחסי השלום בין הפלסטינאים לישראלים, באופן אחר ממה שעושים האמריקאים והאירופאים. הוא חזר על זה כמה פעמים, בסוף שאלתי אותו, תגיד, סלח לי שאני שואל אותך בצורה קצת ישירה כזאת, מה אתה מתכוון? אז הוא אמר, א', לנו אין את היכולות של הקשרים הביטחוניים והכוח באום, כמו שיש לאמריקאים לאירופאים. אנחנו חזקים בתחום הכלכלי והשיווקי בעולם, ואנחנו מוערכים על ידי שני הצדדים. אז אמרתי לו, ברשותך, אני מזל תאומים. לא ידעתי אם הוא הבין אותי בדיוק, זה לקח זמן, כי דיברתי חצי יפנית, חצי אנגלית, ואמרתי לו, מזל תאומים, זה יכול להיות שני אנשים או שלושה, אז אני מרגיש שאני שלושה אנשים. אני יהודי, אני פלסטיני, ואני גם יפני. אז ברשותך, אם לא אכפת לך, אני אציע הצעה, תוך שבוע. לא משנה שזה קצת, שכחתי שאני לא ראש ממשלת ישראל, אבל בסוף הגשתי הצעה, אבל לפני שהגשתי לו את ההצעה, כבר על עקרונות ההצעה, כי צלצלתי לווליד זיהם, אמרתי, תשמע, אלה עקרונות ההצעה שלי, אני רוצה שתגיד לי אם זה מקובל עליך, אם לא מקובל עליך, אני לא מגיש אותה, כי אין כאן עניין, זה צריך להיות בשיתוף פעולה. והוא קיבל את זה, ואז הגשתי את ההצעה. ההצעה הזאת הייתה להקים פרויקטים כלכליים ברשות הפלסטינאית ביריחו, לא משנה
מה היה הרעיון שהסתתר מאחורי זה, אבל הפרויקטים האלה מצליחים היום. עובדים בשיתוף פעולה עם ירדן, ישראל, היפנים שנתנו שם הקסם, והפרויקטים האלה מצליחים. והסיפור השני מיפן זה שהשגרירה הטוניסאית באום ביקשה לעשות דיון בכל העולם על הנושא של השפעה של החינוך הגופני, של הספורט על החינוך הגופני. זו הייתה מין אמירה, וביפן הם החליטו לעשות, וזה מביא אותנו לבודו, לאומניות הלחימה. ביפן החליטו ה-International Shinto Organization, שינטו זה מעין הדת היפנית, התרבות היפנית, הם החליטו לעשות סשן גדול, ולעשות פאנל מאוד רחב של קרוב ל-15 איש, שידון בנושא של השפעת הבודו, בודו זה אומנויות הלחימה, על ה-Physical Education ביפן, או בעולם בכלל. היינו שני מרצים עיקריים, זה היה אני, כי אני מתעסק באומניות לחימה המון שנים, ופרופסור, השגריר הטוניסאי, שהוא היה גם פרופסור, אני חושב שבתחום המדעים המדויקים, ובנוסף הייתה גם פולניה שהייתה סגנית השגריר והתעסקה גם כן באומניות הלחימה, וכל השאר היו יפנים. אחת השאלות שהייתה מהקהל אלינו בפאנל אחרי שנשאנו את נאומי הפתיחה הייתה, מה אתם אומרים, יש פה נוצריה, יש פה יהודי, יש פה מוסלמי, מה אתם אומרים על כל הנושא של הטקסים? בודו קשור אולי לזן בודיזם, לכל מיני קידות, לכל מיני טקסים, יש כל מיני מקדשים קטנים בדוג'ואים או במקומות האימון שביפן, ושלושתנו ענינו אותה תשובה. זה היה מעניין מאוד, שלושתנו ענינו אותה תשובה, ואנחנו אמרנו שמתוך הניסיון שלנו, גם הם עסקו בתחום הזה, מה שקרה זה שאנשים, נאמר מוסלמים, או לא משנה יהודים או נוצרים, שהתעסקו באומניות הלחימה, בעצם חזרו יותר למקורות שלהם. לא שהם חזרו, אבל הם התחילו לכבד יותר את מה שהם עשו, את התרבות שלהם, את השפה שלהם, את הדת שלהם. זה לא שהם הפסיקו את אומניות הלחימה, אבל זה הביא אותם. וזה למעשה נושא הנאום שלי, שאומר שבאומניות הלחימה, לפחות היפניות, אבל גם במזרח הרחוק בכלל, אבל ביפן זה קצת יותר, כל דבר שהיפנים עושים, הם עושים אותו בצורה מאוד מאוד יסודית. הנושא העיקרי באומניות הלחימה זה החיפוש העצמי. ובחיפוש העצמי אתה מגלה שזה שעומד מולך, היריב שעומד מולך, היריבים שעומדים מולך, הם הופכים להיות לא בעצם האויב שלך, אלא החבר הטוב ביותר שלך. ובעצם מי שעומד מולך הוא בעצם משמש לך ראי. אתה ראי שלו, הוא ראי שלך. אם אתה עושה טעות, הוא רואה את זה. אם הוא עושה טעות, אתה רואה את זה. ולכן אתם צריכים לתקשר אחד עם השני. וככל שהרמה עולה, אתם מתקשרים אחד יותר עם השני. ומה קורה? בעצם אנחנו לא רוצים להזיק אחד לשני. כי נוצרת אהבה וכבוד הדדי בין הצדדים. בדיוק הפוך ממה שחושבים. ולכן הנושא הזה של אומנויות הלחימה באיזשהו מקום, מאפשר לאנשים, א', להעריך אחד את השני ברמה האנושית, בלי שום הבדל דת, גזע ומין, לכבד אחד את השני בצורה אנושית וגם בצורה תרבותית, ואני יכול לומר לכם שיש ארגון כזה, אפילו שחבר שלי שהוא יהודי מאוסטרליה שעלה ארצה לפני הרבה שנים, דני חכים, והוא הקים ארגון כזה שנקרא בודו פור פיס, והוא עושה אירועים כאלה. זה אירועים בין ירדנים וישראלים ופלסטינאים ובדואים, הוא ניסה להביא גם את בוסניה וסרייבו, הוא ניסה לעשות כל מיני, והוא עדיין עושה את האירועים האלה. לפני כמה חודשים היה אירוע כזה בחוף הרצליה, לצערי לא יכולתי להיות, אבל אנשים מתוך הארגון שאני שייך אליה באומניות הלחימה בקראטה היו שם הרבה עשרות, והתוצאה היא באמת שכשאנשים מתאמנים יחד וחווים יחד את החוויה הזאת של אומנויות הלחימה, נקשרים אחד אל השני בעבותות, בקשרים שהם חברים מאוד עמוקים.
וזה לא, אני לא אומר כרגע שעכשיו כולכם, אחד הניסיונות שיכולתי לעשות זה להקים את כולם, לחדק אתכם לזוגות, ולעשות פה איזושהי חוויה של תקשור, לאו דווקא מלחמה, לאיזושהי התקשרות מנטלית, גופנית בין אחד לשני, כדי שאנשים יחוו את הקשר אחד עם השני. אבל בהחלט ניתן לעשות את זה ברמה של הילדים הקטנים, ברמה של מבוגרים, בכל רמה, בכל מסגרת, וזה קיים, אומנויות לחימה קיימות בכל מקום. כל מה שצריך לעשות זה ליצור את הקשר החברי, הארגוני בין אחד לשני, ולעשות עוד הרבה ארגונים כאלה, כמו בודו פור פיס. תודה רבה.